בסרטון שלפניכם תוכלו לראות הדגמה להמחשת הסיפור דירה להשכיר של לאה גולדברג. ואלו החומרים הדרושים לצורך הכנת החיות: גלילי נייר טואלט, מנקי מקטרות, בריסטולים, עיניים זזות, צבעי גואש, סול, מספריים ודבק פלסטיק. כמובן שחשוב מאוד להיזהר מהמספריים החדות ולנהוג עמן בזהירות רבה. וכאן מוצג לפניכם התוצר הסופי של הסיפור דירה להשכיר. שתהיה עבודה מהנה.